מיוחד מתחת לאף של כולם קורה אירוע באמת ענק, שובר שוויון ומעצב מציאות, לא פחות, אנחנו לא בומבסטי מדי, וזה מה שאתם רואים פה, פתיחה שקטה, כמעט סודית, לנתיב סחר חדש, עוקף חוטים, מסעודיה לישראל, שכבר, כמו שאתם רואים, עובד במלוא המרץ עם טורי ענק. אמיר שואן ביקר שם והביא את התמונות הבלעדיות. אמיר. חושפים צילומים ראשונים מתוך הנתיב היבשתי שנפתח לו מהמפרץ הפרסי דרך ערב הסעודית, ירדן ועד לישראל באמצעות מסעיות. בואו נראה את התמונות הבלעדיות. בשבועות האחרונים, מאחורי גבם של החות'ים, החל ניסוי במסגרתו מגיעות חלק מהסחורות דרך היבשה ולא דרך הים. תיעוד בלעדי שנביא לכם כאן עכשיו חושף איך נראה אחד המקומות הכי רגישים בארץ. מעבר גשר הירדן, אליו מגיעות מסעיות מהמפרץ הפרסי דרך ערב הסעודית במסלול עוקף חוטים. זהו מסוף הכניסה לישראל. כל הסחורות שמגיעות אלינו דרך ירדן עוברות כאן. ביקשנו ממפעיל הרחפן להתקרב לגבול עצמו כדי שנראה האם יש תנועת מסעיות ענפה בימים האלו שהחות'ים חוסמים את המעבר הימי. והנה מה שהתגלה בפנינו. תור ארוך של מסעיות שרוצות להיכנס